חריגה כמות, נתי. אחת הקדוש שיש? לא, כמות חריגה. אוקיי. כמות חריגה. נקרא את זה. שלוש, רבה. אוקיי. ירד מאחד. ירדה לממש נמוך, ירדה קודם לך 0.3. אתה מחמם על איזה מים, יורדת שוב. Nathaniel, you're spitting in my back. Stop spitting. Be calm. I am calm. Don't be in a rush. I believe that it's time to talk to you. What do I say? Stop being in a rush. When I finish it. Always in a rush. When I finish what I say. You want me to take off your nose plug? What's the name? Okay. תדון אותי על הפשע שביצעתי. What crime? אבל יש לי משהו להגיד לכם. אני אשאל אתכם, מהו פשע? מהו עונש? What? שני משתנים ממקום למקום, מזמן לזמן. משהו שהיה חוקי היום הופך להיות לא חוקי מחר, כי חברה מסוימת אומרת. משהו שלא היה חוקי אתמול הופך להיות חוקי היום, כי הרבה אנשים עושים אותו. אתה לא יכול לשים את כולם בכלא. אני לא אומר שזה נכון, או לא נכון, אני פשוט אומר שזה משהו שקורה עכשיו. אני ביליתי 3.5 שנים בכלא שלכם. ואני חושב ששילמתי על הטעות שלי. אבל אם תחליט לדון אותי על הפשע שביצעתי, לעוד שנים. העורך דין שלי. הברדין שלי, מר יסיל, סיפור מעניין. הוא אמר לי, אני אגן לך חנינה, אני אגן לך ירור. אני אגן לך את זה, את זה ואת זה. זה נמשך ככה 3.5 שנים. הוא אמר לי, תהיה טוב, תהיה סבלני. ואני הייתי טוב. אני סבלני. אני ממש להיות סבלני. כי אתה, נשי. גרמתם לי לחשוב שיש לי פה עוד 53 ימים. תליתם לי את 53 ימים האלה מול הפנים ותבשתם.
ואתה? אתה? אני מתפלל שאתה יכול לעמוד במקום שלי ולהרגיש את מה שאני מרגיש ולהבין משהו שאתה לא מבין. רחמים. ואתה מבין שהאיכות של חברה והמושג חברה מושתת על הרחמים ועל האיכות על האיכות של הרחמים שלה ועל החוש הצדק שלה במשחק הוגן. אבל אני מניח שזה כמו לבקש מדוב לשבת באסלה שמדינה של חסירים זה די מצחיק שאתם לא אוכלים אותם. יש לך לאף אחד לא אוכל להם, אבל אני לא יכול. אני שונא. אני שונא אתכם. אני שונא את המדינה שלכם. ואני מזיין את הבנים והבנות שלכם. כי הם חזירים. אתה חזיר. כולכם חזירים. אני בן זונה. כן. אני בן זונה כי אני אוהב כסף וחברים. אני מניח שלא אוהב כסף וחיים זה חטא. אני גם ראיתי כסף ונדלק לעיניים. בדיוק כמוכם, גם כמוכם באו אליי דינו וצ'או ועם הכלבים שלהם, אמרו לי, הנה כך, מלא כסף ותמחק את כל מי שאתה. קח בוח את הכסף, תמחק את מי שאתה, את מה שאתה, את כל מה שהופך אותך למי שאתה. פשוט תשרוף את זה. אני כמו בן זונה חתמתי על החוזים האלה. גם זה הופך את כולכם פה לבן זונות. אבל מישהו מכם, כולנו חתמנו פה על חוזים, נכון? מישהו פה קיבל משהו שהוא... מישהו פה קיבל משהו מהכסף שלו, שהחציכו לו? מישהו פה קיבל משהו? לא, נכון? אז אנחנו צריכים לקחת את כל מה ששייך לנו, עכשיו? לנו. שכחתי את המונולוג, אבל יש לי 19 שניות. חברים? כמה מעלות שם? Just don't speed over there. Just don't speed over there. How much you called it? Doesn't matter. One point. One point per kilometer. Less. Take it. רגע,